שלום ובוקר טוב לכולם. אנחנו נוסעים למוזיאון הארץ לראות את המיזם הארצי של פרחים של כל האזרחים הוותיקים, שם המיזם פורחים בגיל. שדה פרחים מקרמיקה מוצג עכשיו במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב. זה פרויקט ארצי של כל מועדוני הקשישים בארץ. כל מועדון יצר עשרות פרחים מקרמיקה, אותם ריכזו במוזיאון. תערוכת הפרחים שאנחנו מצלמים כאן מיועדת להיות תערוכה של מרכזי יום. התערוכה היא רק של פרחי קרמיקה שהשתלו אותם במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב. המגמה היא להגיע לכ10,000 פרחים. היא אמורה להיות התערוכה הגדולה של פרחי קרמיקה אי פעם, ועל כן היא גם אמורה להיכנס לספר השיאים של גינס. זה חוג תוסס, נעים, חברתי מאוד. שלומית האוצרת שתלה אותם במרחבי הדשא של המוזיאון. בצהריים האדמה זוכרת. אני פה בשביל להגיד לכם תודה רבה, כי בזכותכם קרה מה שקרה. אור יורד בערב על שדות חיי זוכר. אור עולה בבוקר. שמש, אביהו שמש, עם שמיים מעוננים, עוצמת את עיניי, אבל השמש היא בפנים. ואתם יכולים לראות שיש פה שמש, ויש נהר, ויש את השדות. שמש את עיניי על השמש היא בפנים. קבוצת נשים די גדולה מרמת יוחנן השתתפה בתערוכה. כל מועדון הציג במקובץ, כששם המועדון מתנוסס מלפניו. התערוכה מוצגת כבר מספטמבר 2014 ותימשך עד סוף דצמבר. בסיור שאורגן על ידי דורות השתתפו רק קומץ נשים, היות שרובן כבר ביקרו במקום. לא עמדו בסקרנות. זה שלי וזה שלי וזה שלי וזה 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 וזה. זה היה סוכות, והיה כאן אירוע לילדים, והיו פה מלא ילדים קטנים שכולם הסתובבו וליטפו את הפרחים והצטלמו וישבו על יד הפרחים, וזה היה נראה לי כמו שהם באיזה ארץ אגדות ככה, והם באיזה מין גינה הזויה כזאת, והם נורא נהנו. אני ראיתי את הפלא שלהם בעיניים ואת השמחה, וגם הנכד שלי פה התרוצץ, והוא קטן, הוא בן 1.5 שנה, התרוצץ פה בין הפרחים וליטף אותם וישב על ידם. ובעיניי זה מיזם מדהים שמדבר על כולם, מקטנים עד גדולים. אור יורד בערב על שדות חיי זוכרת. אור אני זוכרת, זה אור יומי, זה אור ימיי. שמש, אביהו שמש, עם שמי מעוננים. צמת את עיניי על השמש היא בפנים. אור יורד בערב שמש אור, בצהריים שמש אור, עולה בבוקר התערוכה הייתה יפהפייה, השילוב של הצבעים, הצורות, אפילו המים של הגשם שהיו בתוך הפרחים. ותעשו גינת פרחים קרמיקה? כן, הכוונה שאת הפרחי קרמיקה שהיו פה במיזם הזה של פורחים בגיל, להעביר ולסדר את זה יפה, בדורות החדש. נעשה גם לרמת יוחנן, תמיד. נורא יפה. והיה גם כיף לעבוד.